מתרגשים אגב מתרפנים מזה שאנחנו רואים כל פעם אירוויזיון, זה מאוד מעצבן את הישראלים. מומחה לעניין פלסטיני למזרח התיכון, יון בן מנחם, שלום לך אדוני. שלום לכם. כן, מה שלומך ובאמצעותך? אנחנו רוצים, אתה יודע, אנחנו קצת מדברים באלמה ומנסים לנחש, אמנם לנחש על סמך סבבים קודמים, מה בדיוק צפוי להתרחש ומה מידת הרציונליות של הארגונים, אבל אולי אתה תצליח לכוון אותנו קצת יותר נכון לשעה הזאת. כן, רק ברשותך, הערה קטנה לגבי התואר, אז חוקר בכיר במחוז, במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. כמובן, רשמנו. אוקיי, ועכשיו תראי, מה שקורה זה שפה החמאס משחק משחק כפול. כבר יותר משבועיים הם שולחים קדימה את הג'יהאד האיסלאמי כקבלן משנה לשגר רקטות לעבר ישראל, בטפטופים מה שנקרא. הם לא עושים שום דבר, לא מכחישים ולא מאשרים, ונותנים לו גם לשגר בלוני נפץ לעבר ישראל, והוא בעצם קבלן המשנה, והוא כאילו הילד הרע בסיפור. וישראל משחקת את המשחק הזה איתם, לפחות שיחקה. ואז התחלנו לשמוע כל מיני הסברים מדובר צה"ל, תת אלוף מנליס, שהפעם הוא לא אמר שזה ברקים ורעמים, שהפעילו את הרקטות, זה לא ארגון סורר, והג'יהאד האיסלאמי עושה זה ללא תאום עם החמאס. זו הייתה הגרסה של מערכת הביטחון. אז עכשיו מסתבר שהחמאס והג'יהאד פועלים ביחד, והנה הם יושבים בקהיר, שניהם, גם שני המנהיגים, גם יחיא סינואר, וגם זיאד נחלה, שהגיע במיוחד מביירות, מלבנון, מהמעוז של החיזבאללה, שם הוא יושב בשכונת הדחיה, ושניהם מפעילים את הטרור מקהיר, בעוד הם יושבים עם ראשי המודיעין המצרי, ופשוט מנסים לסחוט את ישראל, וזה דבר חמור מאוד, שישראל כבר נסחטת תקופה ארוכה באמצעות טרור. אז בהתחלה היו תירוצים שלא רוצים לפתוח שתי חזיתות במקביל, והעדיפות ניתנת לחזית הצפונית, אבל עכשיו כבר אין שם בזירת הצפון. כן, אבל יש את זירת המרכז, זירת האירוויזיון. תראי, אם היו פועלים בזמן, ואם לא היו מאפשרים את הסחטנות הזאת, אז לא היינו מגיעים למצב הזה. אנחנו פשוט נסחפנו עם הסחטנות של החמאס, ועכשיו אנחנו מגיעים לימים קריטיים, שזה יום הזיכרון לחללי צה"ל, ביום העצמאות, והאירוויזיון, וברור שהמדינה לא רוצה להיות במצב של עימות צבאי עם מאות רקטות שנופלות במרכז הארץ. זה דבר הגיוני, אבל לא היינו צריכים להגיע למצב הזה מלכתחילה. המדיניות היא פשוט מדיניות ביטחונית רופסת, והיא שהביאה אותנו למצב הזה. מצד שני, אתה אומר מדיניות ביטחונית רופסת, אבל כן יש מגעים להסדרה, מגעים ממשיים אפילו, שהמצרים מתווכים בהם, ואמור היה, כך טוענים הארגונים בעזה, לעבור כסף קטרי שלא הגיע אליהם. זה לא רק הבעיה של הכסף, יש פה שורה של דרישות של החמאס, זה לא העניין של הכסף רק. אני לא רוצה פה להיכנס, כי זה צריך להתחיל להסביר בדיוק על מה הם רוצים. הם טוענים כבר תקופה ארוכה שישראל נוקטת סחבת, והם מנסים לסחוט את ישראל. ישראל, לפי מה שאני יודע, היא לא סוטה מההבנות שיש לה עם החמאס באמצעות מצרים, ההבנות הרגיעה שהגיעו אליהן לפני כמה שבועות. הם פשוט מנסים לסחוט, כי הם יודעים שישראל רגישה בגלל הימים הקריטיים האלה, והם מנסים פשוט לסחוט את הלימון עד הטיפה האחרונה, ולהוציא מישראל עוד כמה דברים, כמה שאפשר. וגם אחרי שישראל תצא מהם, הרי את יודעת, שאתה נכנע לטרור ולסחיטה, אז הסחיטה לא נפסקת, היא רק מתגברת. אז מה יהיה עם יום לפני האירוויזיון? יוני בן מנחם, השאלה היא, מה זה סחיטה? כי הרי הסחיטה הזו היא הפכה לחלק מההתנהלות הדי שוטפת של מדינת ישראל מול החמאס. אפשר לוותר? אז יש דרך אחרת לטפל בזה? בהחלט, המדיניות, בעצם אין מדיניות, אין אסטרטגיה. ישראל כבר כמה שנים, אין לה אסטרטגיה לגבי מה היא רוצה ברצועת עזה. אנחנו יודעים את זה. ישראל לא יודעת מה היא רוצה ברצועת עזה. היא לא יודעת איך לאכול, איך לבלוע את הדבר הזה, איך להתמודד. ועכשיו נקלעה למצב כזה שמאיימים עליהם אקדח לרקה, והיא לא רוצה שיראו באקדח, אז היא תהיה חייבת להיכנע. ולכן אני מעריך שבסופו של דבר אנחנו נראה, תהיה הפסקת אש בסופו של דבר, זה ברור, כי גם החמאס איננו מעוניין באימות צבאי גדול, הוא הולך על הסף, מנהל מדיניות של הליכה על הסף, וגם ישראל איננה מעוניינת במלחמה, אז בסוף תהיה הפסקת אש,
שהמצרים ישיגו, זה התרחיש הצפוי, וישראל תיכנע עוד פעם לסחטנות של חמאס. אז אתה מתחיל כבר לספור את השעות והימים לסבב הבא? תראי, אני מעריך שברגע שהסבב הזה יסתיים, אז תהיה איזושהי רגיעה עד לאחרי יום העצמאות, ואולי יום לפני האירוויזיון, הם עוד פעם יעשו איזה תרגיל של רקטה וינסו לסחוט את ישראל, נניח 24 שעות לפני האירוויזיון. אז מה תעשה ישראל אז? האם היא תתקוף בעזה? האם היא תעשה מלחמה? היא תיכנע. וזה בדיוק כל הסכנה במדיניות הזאת, שאתה כל פעם סוחטים אותך וסוחטים אותך וסוחטים איתך, ואתה לא שם איזה קץ. זאת הבעיה. תגיד, אתה חושב שאם עכשיו נתחיל למשל לבצע סיכולים ממוקדים, זה יעביר מסר אחד? בהחלט, אני לא יודע אם זה העיסוי לסיכולים הממוקדים, אם נחכה עד אחרי האירוויזיון, ואז הוא מתחיל לעשות את הסיכולים הממוקדים. אבל אני יכול להגיד לך, מכיוון שאני לפני כמה שנים ראיתי את זרוע צבאית, חמאס ישראלי, זה הרבה שנים, ואני שחקתי ממנו, הוא ממש, היה מאוד מרוצה, אמר לי, תשמע, אנחנו הדבר היחידי שאנחנו פחדים ממנו, ממכם הישראלים, זה סיכולים הממוקדים. אני שמעתי את זה במו אוזניי. והסיכולים הממוקדים מפחידים אותם, גירוש גם מרתיע אותם, אבל כיוון שאי אפשר לגרש, אנחנו לא שולטים ברצועת עזה, אז אין דרך אחרת, אבל חייבים לפגוע בראשי הטרור, אין ברירה אחרת. אפשר לדחות את זה, אפשר להגיד שזה יביא להסלמה, אבל בסופו של דבר, אנחנו, אם לא נעשה את הדברים האלה, אז אנחנו נמשיך להיסחד ונמשיך להתבזות, okay. ותושבי הדרום ימשיכו לסבול. יוני בן מנחם, תודה רבה לך על הדברים הללו.